ערב טוב, שבוע טוב. תרשו לי לומר שאני גם מתרגש. אני רוצה להודות לכל אחת ואחד מכם שהתייצב כאן כנגד האלימות ובעד השלום. העצרת נסתיימה בשירה משותפת של שיר השלום. יצחק רבין תמן בכיסו את דף מילות השיר וירד מן הבמה. במורד המדרגות, הרב הרוצח. אנחנו במהדורת חדשות מיוחדת. בכיכר מלכי ישראל היו יריות לפני שעה קלה. עד כה ידוע שראש הממשלה נפגע ופונה לבית החולים איכילוב בתל אביב. הוא נפגע בגבו, נפל, לא ידוע כעת מצבו, ופונה מיד לבית החולים איכילוב. מצבו של ראש הממשלה מוגדר קשה מאוד. אנחנו לא נסתכן באמירות מיותרות. אני יכולה לחזור ולומר, מצבו של ראש הממשלה קשה מאוד. אי אפשר להקל את זה. זה לא... אדם תורם את החיים שלו. מקום המדינה הוא מלווה אותנו ו... עושה משהו ש... עושים את זה בבת אחת, בשנייה עושים הכל. עכשיו אין לנו אבא. את פוחדת? בוודאי. מזועזעת. יש לך מאמינה שדבר כזה יכול לקרות. ישראל כולה נדהמת ומאוחדת, התאבלה על רצח ראש הממשלה. מנהיגי העולם הביאו זעזוע ואבל. יצחק רבין was my partner and my friend. I admired him and I loved him very much. Because words cannot express my true feelings, let me just say, Shalom, Haver. Goodbye, friend. אלפים עלו לירושלים להיפרד מיצחק רבין במסע ההלוויה הגדול ביותר שנראה בישראל מעולם. בלית ברירה אני נפרדת ממך גיבור ומבקשת ממך שתנוח על משכבך בשלום ושתחשוב ותתגעגע אלינו. כי אנחנו פה למטה אוהבים אותך המון. משיירת מלאכי שמיים שמלווים אותך עכשיו, אני מבקשת שישמרו עליך. ושישמרו עליך טוב. כי אתה ראוי למשמר שכזה. אנחנו אוהבים אותך סבא תמיד. המשמר יעבור לדום, משמר דום. המשמר יעבור לדום. אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למעלה. נזכור את יצחק רבין, לוחם ומפקד, שהיה לחייל בצבא השלום.
נזכור את המנהיג שהעז להפוך חלום למציאות. נזכור את האיש שסימל בעבורנו את התקווה ושילם על כל אלו בחייו. ויש לי חברים, אבל גם הם קרבים אל מול אורך המשגע. כשהעצובים הולכים לים, לכן הים הלוח, וזה עצוב וניפגש בסוף, אתה יותר.